אי שם במרכז אמריקה בין גואטמלה, ניקרגואה ואל סלבדור שוכנת למדינה קטנה. ברוכים הבאים להונדורס. עשינו את הדרך הארוכה לשם כדי למצוא יעד חדש, אטרקטיבי וזול לישראלים. 4 טיסות וכמעט 24 שעות באוויר, רק כדי לגלות שהיה מי שחשב על זה לפנינו. אנחנו נכנסים עכשיו לתוך השטח שלנו, נכנסים פה לתוך השטח, ואנחנו נמצאים מחוץ לטרוהיליו, שזה העיירה בצפון מזרח הקריבים של הונדורס. אחרי נסיעה של שעה בתוך הג'ונגלים של הונדורס, אנחנו מגיעים לכפר אקולוגי חדש שהוקם כאן רק לאחרונה. מאחורי היוזמה הזאת עומדים 2 אחים ישראלים שמנסים להפוך את המקום הזה ליעד השקעה חדש עבור הישראלים. האיש הזה הוא רוני בושרי, קצין בכיר בגולני במילואים, שהגיע לכאן במקרה לפני 3 שנים, מבין את הפוטנציאל הגלום במדינה שזכתה לכינוי רפובליקת בננות. ומאז הוא ואחיו כאן כדי להישאר, ובעיקר כדי לעשות מזה כסף. אנחנו מתקדמים ונכנסים פה לחוף פרטי של 4.5 קילומטר, חוף פרטי שזה החוף שלך. אין פה בנייה על החוף, אין פה כלום, רק אתה, המים, השמיים, וזהו, והכיף שלך. ואת החלום הזה מתברר רוני כבר הצליח למכור ללא מעט ישראלים. כל הפרויקט הזה נמכר למעשה, השלב השני של הפרויקט גם כן כולו נמכר. מכרנו בסביבות 350 יחידות דיור, מתוכם קרוב ל-30% נמכרו לישראלים. עדיין, בשטח של רוני רואים בעיקר עבודות תשתית, אבל אחרי טיסה קצרה לעיר רואטן. ברור שיעד השקעה חדש עשוי להפוך בקלות ליעד אטרקטיבי במיוחד לישראלים שמחפשים חופשה חלומית. We're very private, very secluded. People who like to get away from it all really like it here. This tower in the evening at sunset is wow. תמורת סכום סביר של 1,200 אירו תוכלו לקבל חבילה שלמה שכוללת טיסה, שבוע בבית מלון מפנק, במיוחד נופים מדהימים, מפלים, חופי ים כמו שיש רק באיים הקריביים, וגם אחד האתרים הטובים בעולם לצלילות. כל זה במדינה ששומרת על צביון אותנטי, ממש כמו פעם. Whatever diver you're going to ask around the island, where's the best place to go, they're going to tell you Mary's place. The tourists didn't discover this place yet. They've started to. We're now with international flights direct from Houston, Atlanta, Toronto, El Salvador. No direct flights from Israel yet. Maybe soon. הונדורס מנסה עכשיו להפוך לקוסטה ריקה החדשה. בינתיים היא מצליחה למשוך תיירים בעיקר מקנדה וארצות הברית הסמוכות אליה. I haven't met any yet. You're the first, so you'll have to come back with your friends. הם יבואו, אל תדאגי. בכפר ורדים ייפתח מחר מרכז לאנשים בעלי צרכים מיוחדים, ובניגוד למקובל, המקום יהיה פתוח גם לציבור הרחב. כתבנו רובי המרשלג ביקר שם ומדווח. יש להם בשביל מה לקום בבוקר, כל מה שאני יכול לתת להם זה פה. זה הדבר היחידי שיש להם לעשות בחיים. לאחיות הלה וחנין שסובלות מניוון שרירים, יש סוף סוף קרן אור בחיים. מתה על הציפורניים שלך, מתה. מרכז מארג שיחנך מחר בכפר ורדים, נותן להן אפשרות ליצור ולהרגיש שהן חלק מהחברה. שלום, בוקר טוב. מה שלומכם?